אח שהוא דרה שלא בתמיעה, ויש הרבה שיעורי תורה, ויש הרבה שאלות ותשובות שעונים גם רבנים ברדיו ובכל מיני מקומות, ולא פעם ולא פעמיים ולא שלוש אני שומע שואלים שאומרים שהם שמעו בשיעורים שמותר לאדם לברך בורא נפשות רבות על כוס שתייה שהוא שתה, ואחר כך להמשיך לשתות בלי לברך שהכל נהיה בדברו. אחים ואחיות יקרים, כל אל הוראה ומשפט מיסודו של הרב אהרון עליו השלום, הולך ומתעלה, הולך ומתפתח, אברכים גאונים עצומים, לומדים בשקידה והתמדה, מצליחים, נבחנים, ובסייעתא דשמיא סומכים להיות גאונים חסידיים שמשפיעים על כל הסביבה כולה. אנחנו בעזרת השם הולכים ומקבלים עכשיו אברכים חדשים, ומקוננים גם כן לשיפוץ גדול. אנא תעזרו לנו להצליח ביתר סט, ביתר עוז, לגדל את גדולי התורה של לובביץ' של הדור הבא. כן, אני שמעתי את זה פעם ופעמיים ושלוש, וכל פעם ככה עשיתי הרמת גבה, כמו שתלמידי חכמים כאן מרימים, ואחד שולח לי, פה תראה את הקטע הזה, פה תראה פה, רבנים גדולים, ואנחנו צריכים לברר את העניין, מה זה, יש דבר כזה שבן אדם ברך ברכה אחרונה, ואחרי שהוא ברך ברכה אחרונה, הוא יוכל להמשיך הלאה לשתות? ואם כן, למה? אז קודם כל בוא נראה מה הרבי שלנו אומר. אדמור הזקן, בשולחן ערוך, בסימן קוף צדיק בסעיף זין, מתייחס ישירות לשאלה הזאת. אומר אדמור הזקן, אם ברך במתכוון, אף על פי שדעתו לשתות עוד, אם ברך במתכוון כוונתו לברכה האחרונה, אף על פי שדעתו לשתות עוד, הוא חושב שהוא רוצה לשתות עוד, צריך לברך ברכה ראשונה. עוד הפעם. שכל ברכה האחרונה היא סילוק והסך הדעת למה שלפניה, הוא מפסקת. הועיל ואי אפשר לשתות בעודו מברך, כמו שנתבהר למעלה. אומר אדמור הזקן, בשעה שאתה מברך אתה יכול לשתות? אתה לא יכול לשתות. אז כיוון שאתה לא יכול לשתות בשעה שאתה מברך, נמצא שהברכה נחשבת הפסק. אבל זה רק טעם אחד שהוא כותב. הוא כותב טעם נוסף שהמקור שלו בדברי הראש מסכת פסחים פרק עשירי אות י. ומה אומר שם הראש? שאתה ברכת, אז אתה בעצם אמרת תודה אבא על מה שאכלתי ושתיתי. אז אפילו אם הכוס ביד שלך, שאתה מברך ברכת המזון, כוס היין ביד שלך, ואתה הרי מתכוון לשתות אותה אחרי ברכת המזון, אבל כיוון שאתה אומר תודה על מה שהיה קודם, זה הפסק. זה ההפסק הכי גדול שיכול להיות. אומר המגן אברהם בסעיף קטן ג' ואדמור הזקן מביא אותו, אבל אם בן אדם תכנן לשתות, והוא באמת התכוון לשתות, אבל אתם יודעים מה? בטעות יצא לו שהוא בירך. בירך ברכה האחרונה. והחברים העיקרים, הגאונים הצדיקים, המכוונים העילאיים, של חדרה, בוודאי ישאלו איך יכול להיות שבן אדם בירך. אז אני אומר לכם את זה בעדינות, יצא לכם פעם ששטפתם ידיים מפני שנגעתם בנעליים והתחלתם לברך אשר יצא? כי נטלתם ידיים. אז יוצא לבן אדם, בלי שהוא שם לב, למשל, הוא נוטל ידיים בעוד מעט פסח בקדש הורחץ, והוא נותן מברך על תלת ידיים. מה פירוש? מה, אתה הולך לאכול לחם? לא, יצא לי. זה נקרא שהוא התכוון? זה לא נקרא שהוא התכוון. אומר אדמור הזקן, במקרה הזה הוא הרי לא השיח דעתו באמת מלאכול, הוא גם לא מודה לקדוש ברוך הוא על מה שהוא אכל. יצא לו, יצא לו. במקרה כזה שיצאה ברכה בצורה כזאת, הוא לא יצטרך לברך שהכל נהיה בדברו על המים הנוספים שהוא ישתה בהמשך. אז יוצא שיש לנו הלכה פסוקה בשולחן ערוך אדמור הזקן, כן?
אם התכוונת לשתות, אבל אתה עכשיו מברך ברכה אחרונה ואתה מתכוון לברכה האחרונה, אמרנו, ברכה האחרונה זה הפסק. אם לא התכוונת באמת לברכה האחרונה, זה פשוט יצא לך מבלי מיסים, כמו בן אדם שמתפלל ושוכח להגיד יאללה ויובה. יש כל מיני דברים שאתה יש לשכוח, ויש גם להגיד מתוך שכחה. זה לא ציון לשבח לבן אדם כזה, אבל זה יכול לקרות. אז במקרה כזה אומרים, אתה לא התכוונת לכלום, אז הברכה היא לא הפסק, ואתה יצאת ידי חובה. זאת אומרת, אתה לא תצטרך לברך עוד הפעם על הכוס קידוש שלך, על הכוס מים שאתה תשתה בהמשך, וזה לכאורה דבר שהוא ברור. אלא מה? החיי אדם, רבי אברהם דצינגר, בסימן, בכלל ממתת, בסעיף י' הוא מנסה לעשות חלוקה בהלכה הזאת, בין אם ברכתי ברכת המזון על לחם, לבין אם ברכתי ברכה אחרונה. אם אתם תתווכחו איתי בשם המושאל, ברכת המזון יכולה להיות גם על רימון, ברכת המזון על רימון, ברכת הברכה האחרונה על המזון. ואם תתווכחו איתי גם ברכה אחרונה, גם ברכת המזון אפשר לקרוא לה ברכה אחרונה, אבל לא, הוא אומר ברכת המזון זה אחרי נטילת ידיים והמוציא, וברכה אחרונה זה אחרי כל דבר אחר. אז הוא רוצה להגיד שכשאתה ברכת בברכת המזון זה סילוק גמור, אבל כשאתה ברכת ברכה האחרונה זה לא סילוק גמור. אז לכן אם ברכת ברכת המזון לא תאכל עוד פעם, גם אם טעית, לא תוכל עוד פעם לחזור ולברך. ואילו ברכה אחרונה, תוכל הלאה להמשיך לברך. זה ביור שלו. הביור שלו לא עולה בקנה אחד עם מה שכותב הראש. הראש אומר שכל פעם שאני מברך ברכה אחרונה, ואני התכוונתי לברך את הברכה האחרונה הזאת, לא משנה אם זה ברכת המזון או לא. הוא אומר, כל פעם שהאדם מברך, הוא מנמק. הראש מנמק. כל פעם שאתה מברך, ואתה מודה לקדוש ברוך הוא על מה שנהנית קודם, זה נחשב הפסק. הוא לא אומר אם נהנית הלחם, או נהנית המים, או נהנית הפטל, או נהנית האורז. זה לא משנה. ברכת ברכה האחרונה, גמרת, סגרת את העניין. המשנה ברורה, בביאור הלכה, בסימן קוף צעדיק, מביא בשם ספר שנקרא קריית מלך רב. לא הצלחתי למצוא את הספר בפנים, אבל הוא מציין אותו. אז הקריית מלך רב אומר, יש הבדל, אדם שטעה, מה אמר המגן אברהם ואדמור הזקן? טעיתי וברכתי, אבל התכוונתי להמשיך הלאה לאכול או לשתות? זה לא נחשב הפסד. אומר, זה כל זה נכון, אם טעיתי בדין, אני חשבתי שאדם צריך לברך ברכה אחרונה מיד שהוא גומר לאכול אפילו שהוא, או לשתות, אפילו שהוא רוצה עוד לשתות. בזה פוסק אדמור הזקן והמגן אברהם שהוא יהיה פטור מברכה ראשונה אם הוא חוזר עוד פעם ומברך. אבל אם ברכתי ברכה אחרונה מפני שחשבתי שאין עוד לאכול, אין עוד לשתות, ואחר כך התברר שיש עוד לאכול ולשתות, אז זה נחשב הפסק. ושוב, ההיגיון בזה הוא מאוד בריא. מדוע? כי כשאתה ברכת ברכה האחרונה, התכוונת לברכה. מה שאין כן, כשטעית ונפלט לך ברכה, זה לא יחשב הפסק. אז אנחנו מחדדים שזה הבדל מאוד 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 ברור. אז על מה מסתמכים? עוד רגע. המאמר מרדכי, המאמר מרדכי לא מסכים עם החידוש של המגן אברהם וגם עם החידוש של אדמור הזקן. המאמר מרדכי אומר, אדם שברך ברכה אחרונה, אפילו אם זה יצא לו בטעות, בכל אופן, הוא יצטרך עוד הפעם לברך ברכה ראשונה. המגן אברהם אומר אם זה בטעות, לא, אבל הוא אומר גם בטעות. ויש לו ראיה, והראיה שלו משולחן ערוך, גם אדמור הזקן, גם משולחן ערוך הגדול, וגם המגן אברהם בעצמו מביא את ההלכה הזאת בסימן תף עין זין בלכות פסח. אנחנו, לפני שאנחנו מסיימים את שולחן עורך, שולחן עורך בליל הסדר, אנחנו צריכים לאכול אפיקומן. ומה יהיה דינו של אדם ששכח את האפיקומן וברך ברכת המזון? מה הוא יצטרך לעשות? ליטול ידיים שוב ולברך המוציא שוב. אבל אני לא באמת, אומר לך מאמר מרדכי, אבל אני לא התכוונתי.
אכלתי באמת, אני פשוט שכחתי שלא אכלתי אפיקומן. אז הוא רוצה בגלל זה למחוק כאילו את ברכת המזון שברכתי, ולהגיד שאני אוכל לאכול אפיקומן, כי אני לא התכוונתי לברך. קודם כל, מוריי ורבותיי, אני חושב שזה ממש שונה. זה בכלל לא דומה למה שאמר המגן אברהם. הראיה שהוא מביא היא לא מתחילה להיות דומה לסיפור של המגן אברהם. שוב אני אומר, המגן אברהם דיבר על אדם שלא התכוון לברך ונפלטה לו ברכה. והילו הוא מדבר על בן אדם שהתכוון לברך ושכח שהוא לא אכל אפיקומן. חברים, זה שמיים וארץ, זה פלא פלאות, אבל זה שמיים וארץ, אין בזה שום קשר. וזה מה שטוען, והיה כבר מי שעלה על החלוקה הזאת ושהסטען על המאמר מרדכי, זה לא ממש דומה שני הדברים, זה הבגדי ישע. הוא הביא את הדברים האלה של של החלוקה הזאת שאני אומר, אבל הוא גם כן הסתפק בנקודה אחרת. בשורה התחתונה, אלה שחלקו על המגן אברהם והאדמור הזקן, אין להם על מה לסמוך. א', לא חיי אדם שטען שיש הבדל בין ברכת המזון לברכה האחרונה, אין לו על מה לסמוך, כי מהראש לא משמע ככה, כי זה הכל תלוי עם הנאה או לא הנאה. ולא המאמר מרדכי שעשה חלוקה בין ברכת המזון שלפני אפיקומן, אחרי אפיקומן, כי שם זה לא היה ברכה בספק בכלל. אז יוצא שכאילו המגן אברהם דבריו יציבים וחזקים, הוא אמר אותם מסברת עצמו, הוא העלה את הרעיון הזה, שרק כשאתה מתכוון לברך ואתה רוצה להשתות אחר כך, אז הברכה היא ברכה. אז הברכה חותכת, סוגרת את מה שאכלת קודם. אבל אם לא התכוונת לברך ויצאה לך ברכה, זה שונה. החלוקה הזאת שהוא עשה היא נורא נורא ברורה, ואף אחד לא הצליח להזיז אותה ממקומה. ישנו ספר שקוראים לו מעורי אור. לעולם לא הייתי מגיע לספר הזה לולא בקיאותו של הרב עובדיה. הרב עובדיה, גם ספרים נידחים שנמצאים באותיות מחוקות ורטושות, גם הם היו עצורים במוחו, וספר מעורי אור כותב, אני חושב, אני לא אומר את המילים, אבל זה כאילו, פתחתי את הספר בפנים, אני חושב שאם בן אדם שתה כוס מים והוא מפחד שהוא ישכח ברכה אחרונה, והוא רוצה לשתות עוד, נגיד פחות מקשיור, שלא יהיה לו ברכה אחרונה, הוא יכול לברך ולכוון לא לצאת ידי חובה ולהמשיך הלאה לשתות. מעורי אור זה ספר קדמון של איזשהו חכם ספרדי, לא מנמק, לא מביא הסברים, כלום. אז הרב עובדיה אומר, אתה יודע מה? בשיש לו ספר חזון עובדיה על מסכת, על ברכות, על ט"ו בשבט ברכות, אז שם הוא בעמוד ק"ע, הוא מביא את המעורי אור, הוא אומר, אתה יודע מה? נראה לי להביא ראייה למעורי אור. מה הראייה שהוא מביא למעורי אור? מגן אברהם בסימן קופצדיק, סעיף קטן ג'. מה? מה כתוב שם במגן אברהם? שאם בן אדם נפלטה לו ברכה, אז הוא יכול להמשיך הלאה לאכול. אני עוצר ואני אומר, רגע, כבוד הרב, מה שאמר המגן אברהם זה שכשנפלטה לו ברכה, לא כשהוא תכנן לעשות את זה מראש. המגן אברהם במפורש כותב שאסור לעשות את זה מראש. סליחה, אבל מה שבאמת נשמט ממנו זה האדמור הזקן. האדמור הזקן מדעת עצמו מוסיף על המגן אברהם הסבר, אבל אם הוא מתכוון במפורש לברך עכשיו והוא מתכנן לאכול אחר כך, לא שזה היה לו בטעות הברכה, אלא הוא מתכוון לזה, אז הברכה סגרה את הכל, והוא מביא שני נימוקים, והנימוקים הם חזקים מאוד מהראש. כל זה נשמט מהרב עובדיה. הוא הביא את המעורי אור. גם הרב עובדיה לא פסק כמו המעורי אור, אבל הוא ראה בו דעה, והוא ראה בו מישהו שאפשר לדמות לו את המגן אברהם, וזה לא נכון, אי אפשר לדמות לו את המגן אברהם, כי המפרש של המגן אברהם, המפרש הכי גדול של המגן אברהם, זה אדמור הזקן.
ואדמור הזקן מסביר שכל מה שמגן אברהם אמר, זה אך ורק כאשר נפלטה לך הברכה, אבל לא כאשר אתה התכוונת לברך. נמצא שם מאורי אור, זה ספר יפה וחשוב, ואין לו על מה לסמוך. והדמיון בין המאורי אור למגן אברהם, אין לו על מה לסמוך. וגם הרב עובדיה לא ציין את אדמור הזקן, לא ראה אותו, לא זכר אותו באותו זמן, זה כללי הפסיקה הידועים בנושא הזה, ולכן הלכה למעשה, אנחנו עוד רגע, לכן הלכה למעשה, אנחנו לא יכולים להסתמך על ספר אחד ויחיד, כשאף אחד לא הסתמך עליו, גם לא הרב עובדיה, אבל אני רוצה להגיד, אין על מה להסתמך, כי הוא לא דומה, למגן אברהם ולא דומה לאף אחד. זה לא מתאים עם דברי הראש ולא מתאים עם דברי המגן אברהם ולא מתאים עם דברי האדמור הזקן. אין על מה לסמוך. עוד משהו מעניין שראיתי בסוגיה הזאת, שזה גם כן היה בעיניי פלא, יש ספר שנקרא עיקרי הדת, והספר הזה הוא בעצם ברעיון מסכים עם הגישה הזאת, שאם עשית הפסק גמור לא תוכל יותר לברך. הוא מסכים עם הרעיון הזה. אבל תוך כדי הדברים שלו, הוא מנסה להביא ראיה לסברה שנייה, שגם אם אתה עשית הפסק, תוכל להמשיך לברך. הוא מביא רעיון כזה. בואו נשמע מה אומרים התלמיד הרחם לרעיון שלו. הוא אומר דבר כזה. שחטתי בהמה, ברכתי על השחיטה, יצא שכיסיתי בטעות או לא בטעות, את הדם, בהמה לא זה, חיה, היה עוף. כיסיתי את הדם. ברכתי על כיסוי הדם. האם בגלל זה אני לא יכול להמשיך הלאה לשחוט? האם בגלל זה אני לא יכול לשחוט? אפשר לשחוט ביד אחת ולחצות ביד השנייה. אני בכלל לא מבין את הדמיון מההתחלה. הרי אנחנו מדברים פה על ברכה ראשונה וברכה אחרונה. ברכה ראשונה פותחת, ברכה אחרונה סוגרת. תגידו לי, ברכת השחיטה פותחת וברכת הכיסוי סוגרת? הרי השוחט יכול לכבד אותך לחסות, ואחר כך לשחוט עוד ולכבד אותך, ואחר כך אותך, ואחר כך אותך. אין שום קשר בין ברכת השחיטה לברכת הכיסוי. היא לא ברכה שפותחת וסוגרת דבר. אז לכן אין פה אבא אמינא, זה לא מתחיל להיות דומה, מעיקר הזה לא דומה. אז לכן הלכה למעשה, זה, אני רוצה להגיד, יש הרבה דברים, וזה בכלל כלל חשוב, בענייני הלכה, בענייני פסיקה. אנחנו יודעים שכל התלמוד כולו, אני מיד אשמע אותך, כל התלמוד כולו, הוא בנוי מהוויות אביה ורבה, ככה זה נקרא, אביה ורבה. וההלכה כמו רבה בכל מקום, וההלכה כמו אביה ביעל כגם. ביעל כגם, ההלכה כמו אביה. למה ההלכה כמו אביה ביעל כגם בלבד, וכמו רבה בכל מקום? משום שאביה היה חריף יותר מרבה. איפה אנחנו יודעים את זה? כי אביה פעם אמר, הרי אני כבן עזה בשוק הטבריה, ומי שרוצה לשאול אותי שאלה, בכל מקום בתורה יכול לשאול. זה חריפות. אביה היה חריף יותר. ומתברר שכדי לפסוק הלכה, צריך להיות יותר ישר, מסודר, עם מקורות ועם דייקנות. זה לא חריפות. חריפות זה בשביל להגיד שיעור כללי בישיבה, אבל בשביל לפסוק הלכה אתה צריך יותר ישרות ופשטות. אז אני רוצה להגיד שגם כן כאן זה נורא נורא ברור, כשאתה רואה את הסוגיה, אתה רואה את הראשונים, אין פה מה להתווכח, אין פה מקום לדיון בכלל. אז זה בכל דבר, כל פעם שאנחנו מגיעים להלכה אנחנו צריכים לדעת לחפש את הפשט הישר והפשוט, וזה מה שנצרך. כתוב שהשלחתי רעב בארץ, הנביא עמוס אומר, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. היה לה נודע ביהודה חבר שקראו אותו רבי מאיר פישלס, יש לו ספר שו"ת וחידושי רבי מאיר פישלס, זכינו לזה רק בדורות האחרונים, והוא מפרש את מה שאומר הנביא עמוס, והשלחתי רעב בארץ. הוא אומר, הוא התחיל, השלחתי רעב בארץ, הוא לא אומר השלחתי צמא. הוא אומר, כי מה זה רעב? לשמוע דבר השם, הלכה פסוקה. לזה יש רעב. הוא אומר, מה זה צמא? הוא אומר, צמא זה רעיונות, זה פילוסופיה, זה השקפה. הוא אומר, זה לא יהיה לזה צמא, מפני שזה יהיה הרבה.
אבל הלכה פסוקה ומסודרת, זה יהיה נדיר. זה צריך לחפש ולחפש את זה ב... אנחנו נמצאים עוד מעט בחפבית בשבט, יום היורצייט של הרבנית. אז כשהרבנית חנה, האימא של הרבי נפטרה, אז הרבי לקח איתו באוטו ללוויה, הוא לקח איתו את הרב, היה רב של החברה קדישה, היה הרב חבדניק, קראו אותו הרב אושפל. אז הוא לקח אותו באוטו שלו, אמר, אולי אני אשכח משהו, אז אני רוצה שיהיה איתי רב. למעשה, אחרי הקבורה, הסיפור של הקבורה היה פרשה בפני עצמו, מעניין בפני עצמו, שחיכו שיהיה שם, שיחסו כבר את הקבר, והרבי עומד ומחכה, וכולם עומדים ומחכים, ואף אחד לא מבין למה. והסיבה הייתה מפני שהיה שוטרים, והחוק בארצות הברית אוסר לקבור נפטר על האדמה, אלא רק בתוך ארון. אבל לפועל, כשקוברים נפטרים שם, קוברים אותם באדמה, פותחים את הארון מלמטה. אבל השוטרים הסתובבו שם כל הזמן, והדחיפות היו נורא נורא גדולות, אז השוטרים כל הזמן עשו סדר, ואי אפשר היה לקבור מפני שהם יראו, ואף אחד לא עלה על זה. והרבא עומד ומחכה, וכל החסידים עומדים ומחכים. סתם, תחשבו על המוסר הסקל הזה, שהרבא עומד ומחכה, וכל החסידים עומדים ומחכים, והרבא עומד ומחכה, וכל החסידים עומדים ומחכים. עד שהיה איזה יהודי אחד, שהוא היה יהודי קנדי, קראו אותו רב אברהם פרשן. הוא היה יהודי שלא נולד בחבד ולא למד בתומכי תמימים, הוא התקרב לרבא במשך השנים, ובכל מיני נושאים של שלמות הארץ הוא טיפל ועסק וכולו וכולו, והוא עלה על זה, ואז הוא צעק שכל השוטרים שנמצאים פה, אנחנו רוצים להודות להם בשם ועד אגודת חסידי חב"ד, והוא הוציא חבילה, הוא היה גביר, חבילה של דולרים, מאות דולרים, לכל שוטר 100 דולר. תודה רבה, ואז באותו רגע שהוא לקח את כולם לצד, סגרו. ואז הרב אחר כך אמרנו, היינו צריכים את רב אברום פרשן שיתפוס מה קורה פה. אז שתדעו שלפעמים לתפוס את הנקודה, זה צריך להיות איזה מישהו שמגיע מאן שהוא, לפעמים כל האנשים מסביב לא קולטים. אז זה דבר חשוב. אותו דבר היה גם בלוויה של הרבנית, שהרב רצה את הרבנים איתו, וזה כבר ניתן לראות גם כן בווידאו, איך שהוא הולך, ויש איזו שמירה מאחוריו, והרבנים הולכים גם כן בצמידות, ומדי פעם הוא עצר את הלוויה, אתה יודע, הלוויה של הרבנית הייתה עם עשרות אלפי משתתפים. הוא עצר את הלוויה, הוא פונה אחורנית ושואל משהו את הרבנים, הוא שואל אותם, שאלות, חתיות, והם עונים, ואז הוא ממשיך הלאה, ככה. ואני זוכר שבתור ילד, מה שחשבתי כשראיתי את זה, אז אמרתי, הוא כנראה רצה שכולם יראו איך צריך לתת כבוד לרבנים. זה בתוך הזמן הזה שזה, אבל אני אראה לכולם איך צריך לשאול, כולם עוצרים, שואלים, ממשיכים הלאה, בלי שום, לא ראה בזה שום פחיתות חלילה או משהו כזה, אז זה גם כן מסר שצריכים ללמוד.